כל, מבחינת כיפית אנחנו צריכים כמובן להשתפר. זה לא, לאו דווקא לגבי המשחק הספציפי הזה. המפחד פה לא בא ובנה קבוצה במטרה רק לעשות טקטיקה הפוך. אני חושב שבנו לקבוצה עם רעיונות התקפיים מסוימים. לא תמיד הכל נדבק ולא מצליח. סופו של דבר, אתה צריך לקבל החלטות מסוימות במשחקים מסוימים, ואני לא צריך להתנצל על זה. כשאני מגיע למשחק כמו מכבי חיפה בפורמה, עם אינסוף איכויות, על זה שאני צריך לתת עזרה לשחקנים שלי, להתמודד איתם כמו שצריך, ולתת רעיונות התקפיים שפחות מצליחים ולא תמיד זה קל. האסטרטגיה הייתה מאוד מאוד ברורה במשחק הזה, אני חושב שברגעים הקטנים שנפתח המגרש, אז כמעט שלנו, וראיתם את זה, וחוכמה במועדים וקבוצת כדורגל כמו הפועל חיפה, היא לדעת מתי הזמן שבו אנחנו דבוקים ומסוגלים לבוא ולעשות באמת שליטה במגרש, מה? שליטה במגרש ולייצר איזשהו אחוז החזקת כדור של 70% ומתי לבוא ולנצל להגן על החסרונות שלנו במגרש ולנסות למצוא את החסרונות של היריבה. היום נתנו מראש את הכדור לשני הבלמים, רצינו שהם יפתחו, רצינו לפתוח להם את השטחים אחרי הגב. חצית ראשונה הגענו לכמה רגעים כאלה של החלטות אחרונות, 3-3-4-3 שמבטיח שמקבלים שם החלטות טובה, ורוצים אותה כמו שצריך את הפעולה הזו, אז הם הגענו למצב טוב יותר בכל המצבים שחיפה הגיעו, ביום שמכבי חיפה הגיעו במשחק עצמו.